אנחנו עם מוטי לוין, מנכ"ל קבוצת חיפה. אנחנו רוצים לשמוע על קבוצת חיפה, על חקלאות המחר, ובכלל על כל אתגרי התזונה, להאכיל את העולם. היי מוטי. לא ברור. תודה שהצטרפת. תודה שאתם מארחים אותי. אז בואו נתחיל רגע עם באמת קבוצת חיפה. לא כולם בהכרח מכירים, והלב פה זה מזון, נכון? חקלאות ומזון. נכון מאוד, ביטחון תזונתי. קבוצת חיפה בעבר חיפה כימיקלים, טעות של קופירייטר משנות ה-60, זה היו שנים שבהם התעשייה היה לה את הכבוד שלה, גם התעשייה הכימית. התהליכי הייצור שלנו כרוכים בכימיה, אבל בריאקציה בין חומרים, אבל אנחנו לא עושים שימוש בכימיקלים, אנחנו לא מייצרים כימיקלים. למעשה אנחנו מייצרים דשנים או חומרי הזנה, שמיועדים להזנה מדויקת לצמח. העולם שלנו זה עולם של הזנת הצומח. ובעולם הזה של הזנת הצומח, איפה קבוצת חיפה, איפה ישראל מול העולם? אז בגדול אומר כך, העולם החקלאי הוא עולם שעושה שימוש נרחב במשאבי טבע, בדשנים. המושג לדשן את האדמה זה מושג שכולנו גדלנו עליו עם משמעויות מאוד רומנטיות, אבל למען האמת זה גם הסיבה שעולם הדישון הוא עולם שנתפס כעולם מזהם. יש יותר מדי, יש עודפי דישון, עודפי שימוש במים, כתוצאה מזה גם הרבה מאוד זיהומים ואידוי שפוגע ויוצר את אפקט החממה. העולם שחיפה בו פעילה, עולם של דישון מדויק. אנחנו נותנים לצמח, לא לאדמה, לצמח את הצרכים שלו. פלפל שגדל בבאחה קליפורניה, גדל בתנאים שונים מאשר פלפל שגדל בערבה, וצריך לדעת לדייק. כמו שאנחנו מגדלים את הילדים שלנו בצורה שהיא לא גנרית, כך גם אנחנו מטפלים. יש לקוות אגב, כן. יש לקוות. כן. כך אנחנו יודעים לתת לצמח, לתפוח אדמה הדרום אפריקאי, את המענה שלו, בשונה מתפוח אדמה שגדל בפולין. הדבר הזה בעצם מייצר עולם שלם, שקוראים לחקלאות מדויקת או דישון מדויק, מאפשר לנו להשיג גבולים הרבה יותר גבוהים, לתת גם, להקנות תכונות, חיי מדף למשל ארוכים יותר, ובאותו זמן, כמו שאמרתי מקודם, לצמצם את השימוש במינרלים, לצמצם את השימוש במים, וכמובן לצמצם את הנזקים הסביבתיים. מרתק. וכמובן שבאופן טבעי רוב האנשים, אני לא חושב שמבינים את הדבר הזה. נחזור עוד תכף לחקלאות המדייקת. איפה ישראל בתמונה הזאת ביחס לעולם, ובכלל התעשייה שיושבת פה? אז זה מאוד מעניין. היום המושגים של סביבה, קיימות, ביטחון תזונתי, אלה מושגים שהם שגורים בפי כל, והפכו להיות סוג של מטרה שממשלות מכוונות אליה. מטרות של ממשלות מכוונות אליהן, אמנות בינלאומיות, מינוי שרים גם בישראל לביטחון תזונתי. אבל מדינת ישראל היא מדינה שמיום הקמתה, הייתה מדינת אי, מנטליות של אי, סף מדבר, בעיות קשות של מים, גידול הולך וגובר בצרכים תזונתיים כתוצאה מגלי הגירה וכו'. אז הנה, כבר בשנות ה-60, או כבר בשנות ה-50, עם הקמתה של המדינה, היא נאלצה להתמודד עם אילוצים שדחפו אותה למה שהיום אנחנו קוראים ביטחון תזונתי, סביבה, קיימות, מושגים שמודרניים לכאורה. מדינת ישראל נאלצה להתמודד עם מגוון אילוצים שבעצם יצרו את כל מה שאנחנו מכירים היום כאגטק הישראלי. וזה בעצם הסיבה שבגללה מדינת ישראל בנתה לעצמה מוניטין כל כך חיובי בכל מה שקשור לאגטק. והיום ככה כשחיפה מסתובבת בעולם, או רואים את זה? מרגישים את זה. מרגישים את זה. אם אתה שואל על חיפה, אנחנו בחודש אוגוסט נבחרנו לעמוד בראש קבוצת העבודה להזנת הצומח של ארגון הדשנים העולמי. באופן אישי, אני היושב ראש, אבל העניין הוא זה שאנחנו בנינו לעצמנו את המוניטין של מי שמובילים את העולם לכיוון החדשני, הנכון, המדויק, שיודע להתמודד עם סוגיות סביבתיות ולהקנות את הביטחון התזונתי הנדרש. העולם עדיין ברובו עובד דרך החקלאות המסורתית. מגדלים, קשה להם לאמץ מתודות חדשות, המגדל
ברוב העולם יעדיף לעבוד כמו שסבא רבא שלו עבד, כמו שהרבא רבא שלו עבד, כי הוא רוצה להפיק כמה שיותר בתוך העונה הקיימת. לבוא וללמד ולהדריך ולהקנות כלים חדשים, זה תהליך שלוקח הרבה מאוד זמן. היום אנחנו כבר פרוסים ב-18 מדינות, כל חברת בת כזו היא האב אזורי, אנחנו יודעים להגיע לחקלאים במעל 100 מדינות, אבל עדיין מרבית העולם החקלאי הוא עולם שעושה שימוש במתודות ישנות, ותיקות, שהן בזבזניות, והן גם לא סביבתיות. וזה האתגר שלנו, וזה גם הפוטנציאל שלנו. כן, זה ממש פוטנציאל גדול. בהיבט העסקי, אין את הפוטנציאל שם. כן. תגיד, המפעל היום בנגב, מפעל שברובו הוא חדש, נכון? הוא נבנה, ויש שם הרבה מאוד מחשבה שהיא סביב כלכלה מעגלית. הרבה מאוד, למעשה המפעל הזה הוקם לתמוך במפעל המקורי שלנו, שהיה באותם שנים במפרץ חיפה, הוא הוקם בשנות ה-90, כושר הייצור שהיה מתוכנן, שאליו הוא תוכנן, היה 100,000 טון של החומר העיקרי שלנו שנקרא חנקת אשלגן, אנחנו נמצאים כרגע בתהליך של העלאת כושר הייצור בצורה הדרגתית ל-400,000 טון חנקת אשלגן, זה פי 4 רק במוצר הזה, ושורה ארוכה מאוד של מוצרים אחרים. אבל זה בהיבט של התפוקות. למעשה התהליך שאותו חיפה מובילה, הוא לא רק בהשקעה בדאונסטרים, בכושרי ייצור, אלא גם באפסטרים, במקור חומר הגלם. חומר הגלם העיקרי שלנו אגב זה אמוניה, גז, ששימו יצא לשמצה למרחקים. ואני אשמח גם לתקן את העיוות הזה. תכף נחזור לך. אבל, וזה יהיה מפעל האמוניה היחידי, למעשה אמוניה כחולה, אמוניה שמוזנת מכושר, מאנרגיה שהיא אנרגיה מושבת, שדה סולרי, שאנחנו מקימים לצד המפעל, ונעשים שם הרבה מאוד תהליכים שקשורים לכלכלה מעגלית, כמו למשל, מתקן לריכוז והנזלה של דו-תחמוצת הפחמן, שתופנה למגוון מאוד רחב של תעשיות, כמו התפלת מי ים, כמו מזון ומשקאות, אבל גם לצרכים חקלאיים. למעשה העלאת הריכוז ה-CO של הדו-תחמוצת הפחמן, ה-CO2 בחממה, מגדיל את היבולים. אנחנו עשינו ניסויים עם מו"פ רמת נגב, בגידולי עגבניה, פימפום של CO2 בחממות, ברמת נגב, הגדיל את היבולים בין 15% ל-20%, זה דרמה. עכשיו, ממש מרשים, אז בעצם אותו CO2 שגם הוא כבר ידוע לשמצה, אז פה אתה גם מוריד אותו וגם עושה בו למעשה שימוש. אתה גם לוחד, בדיוק, וזה אחד מהעקרונות של הכלכלה המעגלית, ולא היחידי. כשאתה מגדיל מפעל מ-100,000 טון חנקת אשלגן ל-400, ועוד בין 200 ל-300 אלף טון של מוצרים נוספים, אז אתה צריך לשנות את כל אלמנט של השינוי, את כל התשתיות. אנחנו השנה שלוחת רכבת, יחד עם רכבת ישראל, פרויקט נפלא, הקמנו טרמינל ל-3,000 קונטיינרים, אנחנו מורידים אלפי משאיות מהכבישים, יש שם תנופת פיתוח שיוצא דופן, במיוחד בשנים האלה, שבהם התעשייה הישראלית לא מקבלת רוח גבית, אני אומר את זה בזהירות, מהסביבה ומהממשלה. מאוד מאוד מעניין. זה מקום אגב מרתק, ככה מביקור, אפשר לראות את זה גם קצת בתמונות שרצות פה, תעשייה מרשימה. הזכרת את האמוניה, ובאמת חיפה נקשרת לאמוניה, מאוד לשמצה, אמרת שלא בצדק, תסביר לנו קצת למה. ראשית, אמוניה זה גז, בשונה מאמוניום ניטרט, שזה מלח שהתפוצץ בנמל ביירות, סליחה, אמוניה זה גז, זה אחד מהמרכיבים של הגז הטבעי, מפיקים אותו מהגז הטבעי, זה גז שאגב, ההמצאה שלו, תהליך הייצור שלו, שנקרא הבר בוש, על שם המציאה פריץ הבר וקרל בוש, זיכה את שניהם בפרסי נובל. פריץ הבר, שהיה מדען יהודי גרמני, כונה על ידי סביבתו האיש שמביא לחם מהאוויר. מכיוון שלמעשה מה שתהליך הבר בוש, תהליך ייצור אמוניה עושה, הוא לוכד את החנקן שבאוויר, ומאפשר הנגשתו לאדמה ולצמח.
הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, מאוד קריטי, מכיוון שהגידול באוכלוסייה על פני כדור הארץ ב-120 שנים האחרונות, 1.5 מיליארד בני אדם, למעל 8 מיליארד בני אדם, ועל פי ה-FAO, הסוכנות החקלאות והמזון של האו"ם, עד 2050 אנחנו נעבור 11 מיליארד בני אדם. כל הדבר הזה צריך להכיל איכשהו. אילולא השימוש באמוניה בתעשיית הדשנים, אי אפשר היה להגיע, וחצי מכדור הארץ, או חצי מאוכלוסיית על פני כדור הארץ, לא הייתה מתקיימת היום. אז זו החשיבות הבסיסית. פה יש לנו את הצד, קודם כל, שחייבים את זה כרגע. עכשיו בהיבטים של הסיכון, אוקיי? אמוניה זה גז שהוא לא פציץ, הוא לא דליק, יש לו צבע, הוא מגיע בלחץ אטמוספרי במינוס 32 מעלות, זאת אומרת שכשהוא נחשף לאוויר, הוא טס לאטמוספירה. אפשר לזהות אותו מרחוק בגלל שיש לו ריח כבד מאוד. אז בואו נגיד כך. אפשר להתמודד עם הסיכון הזה. אפשר להתמודד עם זה, אני לא ממליץ לשחות בבריכה של אמוניה, זה לא מומלץ. קבל את ההמלצה הזאת. כן, כמו שלא עושים את זה עם כימיקלים אחרים, אבל זה לא כצעקתה. חיפה ממשיכה, מאז שנסגר מכל אמוניה במפרץ חיפה, חיפה בנתה מודל לוגיסטי של יבוא אמוניה באיזוטנקים במכלים קטנים, ככה אנחנו בעצם מזינים את צרכי האמוניה במפעל שלנו בדרום, ובקרוב מאוד עם חניכת מפעל הבלומוניה, האמוניה הכחולה, אנחנו למעשה נייצר את האמוניה במקום, נשתמש בה, וגם נספק את צרכי האמוניה של משק ישראל. אנחנו לא הצרכנים היחידים, יש עוד צרכנים, לא רק בתעשיית הדשנים, אמוניה זה גז שהוא מאוד מאוד חשוב, ותודה לאל, ותודה להרבה מאוד עובדים ומנהלים שעוסקים בפרויקט הזה כבר כמה שנים טובות, תהיה אמוניה כחול לבן. יפה מאוד. טוב, מתי זה צפוי אגב? אנחנו ממש נמצאים לפני תחילת הרצה, תוכנית העבודה שלנו ל-25, היא שאנחנו כבר נתחיל לפגוש אמוניה מתוצרת שלנו לקראת סוף השנה. טוב. זה פרויקט, אגב, בסדר גודל מאוד משמעותי, היקף השקעה כולל מעל $300 מיליון, עם הפרויקטים ההיקפיים, התומכים, זה $330 מיליון שמושקעים רק בנושא אמוניה. סך ההשקעה במפעל שלנו שהזכרת מקודם, מתקרב ל$700 מיליון. מרשים מאוד, והדבר הזה גם מן הסתם תהיה לו השפעה סביבתית משמעותית, מבחינת המדדים התפעוליים שלכם. לא רק סביבתית, גם כלכלית, הוא מאוד כלכלי. בהיבטים הסביבתיים הוא קודם כל יוריד את כל השינוע של איזוטנקים שמגיעים על פני משאיות ממצרים או באונייה, וכן, יש לזה משמעות כלכליות יוצאות דופן. יש החלטת ממשלה, כבר מאפריל 2017, לגבי משק האמוניה לטווח הארוך, שם הוחלט שמדינת ישראל תפיק את האמוניה בעצמה, זה נשען על העובדה שאנחנו עשירים בגז טבעי. יפה מאוד. אז תגיד, לסיכום, הזכרת כבר את החקלאות המדייקת, הזכרת את האתגר הגדול של להכיל את העולם שהולך וגדל, לאן החקלאות פה הולכת, אם אנחנו רוצים טיפה להבין, כמי שבדרך כלל פחות מבינים את היום-יום של החקלאות? כמו שציינתי מקודם, הנושא הזה של חקלאות מדייקת, זכות העובדה שזה מצב קלאסי שבו אתה מפיק יותר בהרבה פחות משאבים, לשם העולם הולך. יותר ויותר חברות בעולמות שלנו, בעולמות של הדישון, מבינות שהאופק האמיתי, ובסופו של דבר גם התשואה האמיתית, נמצאת באזור המדויק. לייצר דשנים מדויקים זה לא מספיק, ואחד הדברים שחיפה עושה, אנחנו משקיעים הרבה מאוד, גם במעטפת, ביצירת פתרון כולל, זה כולל בין השאר, כניסה לעולמות של ויטמינים לצמח, בעולם שלנו זה נקרא ביוסטימולנטים, מחזקי תכונות. אתה לא רק מזין, אתה גם צריך לדאוג למצבי עקה, מצבי קיצון, שרב, קרה, אפילו זקיפות של גזעים, גם בזה, בעולם היערנות זה מאוד מאוד חשוב, גם לזה יש פתרונות, הם פתרונות שהם בדרך כלל אורגניים, לא משלבים כימיקלים. תוסיף לזה את האלמנט הדיגיטלי, העולם שלנו הוא בעיצומה של המהפכה הטכנולוגית. חיפה בצד אחד השקיע הרבה מאוד ביצירה של תוכנות לאופטימיזציה של דישון, שאגב ניתנות חינם אין כסף, אפשר פשוט להוריד אותם ללא תשלום. אבל השקענו גם במערכת שיודעת לזהות סוג של MRI של צמח, מה רמת החנקן בלב, מזה לגזור
מסקנות נוספות ולהוסיף פיצ'רים לפלטפורמה הדיגיטלית הזו, כולל מחשבון לחיסכון בקרבון, ומחר וזה הכל יעלה לביג דאטה, זה יכול להפוך להיות גם זירת מסחר בחסכונות בקרבון. אז הנה, העולם צועד לעולם הרבה יותר מדויק, הרבה יותר חכם, לפתרונות שהם הוליסטיים. מאוד מרשים. אז החקלאי הזה שאנחנו חושבים עליו עם הבגדים והנעליים מלאות הבוץ, הופך להיות הייטקיסט חלקי. גם אותו עיקר הודי שהולך אחרי הג'מוס עם מחרשת טסט ואזור לחלציו, תקוע שם סמארטפון. אנחנו לפני שבועיים חנכנו את חיפה אינדיה בטקס מאוד מרשים, במלון טאג' מעל במומביי, וזה לא שאנחנו לא מוכרים בהודו, אנחנו מוכרים בהודו הרבה שנים, אבל הגענו למסקנה שאנחנו חייבים לנטוע שם את היתד שלנו, מכיוון שאתה רואה שם כלכלה וחקלאות, שהיא פשוט צועדת בקצבים מאוד מאוד מהירים, והנה, בסופו של דבר גם הם משתמשים בפתרונות הדיגיטליים. מאוד מרשים. מוטי, תודה רבה שהטפת אותנו, פתחת לנו פה צוהר להרבה מאוד מושגים שאנחנו זורקים ומדברים עליהם, אבל לא תמיד מבינים. בהחלט תמונה שממחישה את האתגרים של עולם החקלאות והמזון, אבל גם את ההתקדמות. תודה רבה לכם על האירוח, מומו. אין ספק שככל שאנחנו נעמיק את תחום החקלאות המדייקת, זה יפגוש את נושא הביטחון התזונתי, פנינו לעולם הרבה יותר בר קיימא והרבה יותר חזק בכל ההיבטים האלה, תוך ניצול של הפלטפורמות שאנחנו מקיימים במעלה בשגרה שלנו. תודה רבה. בהצלחה לכולנו.